שלום, ערב טוב. ערב טוב. שבוע טוב. שבוע טוב. אני אשמח אם תוכלי להציג את עצמך. שמי טובה קוראים. עליתי ב-1948 מרומניה. עזבנו למעשה את רומניה ב-1947. והביאו אותנו, רצינו להגיע לארץ, אבל הבריטים לא אפשרו לנו. והגענו לקפריסין. צריך לספר לי על סיפור העלייה שלך, בת כמה היית, מי החליט לעלות? אז ההורים שלי היו ציונים, אבא שלי היה פעיל ציוני, והודות לזה שהיו לו גם קשרים, ואז קיבלנו את ההיתר לעלות לארץ. אנחנו חשבנו ששערי הארץ ייפתחו לפנינו, אבל אנחנו עלינו באונייה פן יורק ולקחו דרך בורגס, דרך בולגריה, והאונייה שלנו הייתה מלאה בילדים ואנשים מבוגרים ואנחנו, אבא שלי היה צעיר ומלא מרץ, הוא חשב שהוא יתנגד, שהוא לא ייתן לבריטים. אבל ברגע שהגענו למים, בטורקיה, לדרדנלים, עלו הבריטים לאונייה, והקפטן של האונייה מיד נתן הוראה לא להתנגד, אלא פשוט מאוד, ולהתמסר לבריטים, כן, מפני שבאונייה הרבה נשים וילדים קטנים ונשים מבוגרים ומכל המינים ומכל הסוגים. והאונייה הייתה כמעט אוניית בהמות. היה חום אימים באונייה, חום אימים כמעט נחנק מהחום ומהאנשים שהתחילו להקיע, היו גלים חזקים בדרך, תנאים לא תנאים. ובת כמה היית? הייתי בת 11 וחצי. ועלית, מי היה הרכב במשפחה שלה? אחותי, שהייתה בת 9 וחצי, ההורים, אבא ואמא. היו עוד למשפחה שלה אתכם? לא, אנחנו היינו רק המשפחה שלנו המצומצמת. ואז בעצם כמעט הגעתם לחופי הארץ? כמעט הגענו לחופי הארץ, אבל לא נתנו לנו, לקחו אותנו לקפריסין. והגענו לקפריסין בליל גשם, ירד גשם, וקור, ואי אפשר לתאר. וחושך מצרים, והכניס אותנו לצריף ענק, צריף גדול, את כל הנשים צופפו אותם, וכנראה שהיו כמה צריפים, אני לא זוכרת, אני זוכרת רק את הצריף שלנו, וחילקו לנו שם תפוזים. ובתור ילדה קטנה, בתור זה, כל כך שמחתי עם אמא, עם התפוז הזה, והטעם של התפוז נשאר לי עד היום. הפרי האהוב עליי ביותר זה תפוזים. וכמה זמן הייתם בקפריסין? היינו 7 חודשים בקפריסין. גרנו באוהלים, אז אנחנו המשפחה שלנו, פלוס זוג אנשים מבוגרים, שהאישה הייתה חולת אסתמה. אז בלילה הייתה משתעלת נורא. והיינו באוהל קטן, זה היו 6 מיטות. 6 מיטות, 4 שלנו ו2 של הזוג הזה. ובליל גשם וקור וזה, ורוחות, היו רוחות, ההורים פחדו שהאוהל יעוף. אז בלילה הם יוצאים אבא ואמא ואוחזים ביתדות האוהל כדי שהאוהל לא יעוף. אז ככה שזה, ככה גרנו בקפריסין. ולבשל היו על,
על עצים, אני יודעת מה איך שהיא מבשן, והיינו מקבלים את ההקצבה של האוכל מהג'וינט, מארצות הברית. כך אני חושבת, אני, עד כמה שאני זוכרת. אז הייתם 7 חודשים בקפריסין? 7 חודשים היינו בקפריסין, זה היינו במחנה קיץ, היה נקרא מחנה קיץ, מחנה חול, והמחנה שלנו נקרא מחנה קיץ מפני שאנחנו היינו קרובים לים. ובקיץ על ידי חיילים בריטים היו מלווים אותם, יכולו לעבור גדר, את הגדר ולהיות על שפת הים. אנשים שהיו בקפריסין, אז הם היו, מאיזה מוצא הם היו? אז על ידינו היו, בסביבה שלנו, על ידינו היו, היה סניף של בני עקיבא שעלה איתנו ארצה, כן, היה סניף של בני עקיבא, כן, והילדים מבני עקיבא היו, שהכרנו אותם מהעיר שלנו, מיאסי, שההורים שלי, אבא שלי היה פעיל שם, הכיר את המשפחות, הכיר את המשפחות, ושהרבה הורים ששלחו את הילדים ביקשו להורים שלי וביקשו שישגיחו על הילדים, שישמרו עליהם. הילדים שהיו באים לאמא שלי, שתקרא להם את המכתבים. ילדים קטנים שלא ידעו לקרוא, אמא שלי הייתה יושבת עם הילדים ומקריאה להם את המכתבים. והיו מכתבים שמאוד היו מרגשים ובכינו כולם. והאמא אחת שהייתה כותבת שיש לה ילדי נייר, פפירני קינדר. מגעגועים וכל זה, זה לא ראה את הילדים וזה כן. אז הרוב מי שהיה פעם? לא, היו גם משפחות, נתקלנו פעם ראשונה באנשים מצפון אפריקה. והיו גם ניצולי שואה שעברו את המחנות. ואיך זה היה כל המפגש הזה, כל המפגש התרבותי הזה בקפריסין, במחנה? קיבלנו אחד את השני, כולנו היינו בציפייה לארץ וכולנו היינו חברים, משפחה ממרוקו, זה הזמין אותנו לליל הסדר. ואנחנו, והם ישבו, הביאו איזה שטיחים ממרוקו. וקערות ענקיות מנחושת, וזה סדר אחר שאנחנו היינו רגילים, אבל יחד עם זה, זה אנחנו ככה היינו, הסתכלנו בפליאה ושמחנו לראות ולקשר של האחים ולראות תרבויות אחרות. מעניין. ואז היינו גם בקפריסין, היה לנו בית ספר. הלכנו לבית ספר בקפריסין, אחותי ואני, אנחנו ידענו עברית מרומניה, עברית בסיסית. בסיסית, ולמדנו שם בבית ספר. היו שם באוהל, בצריף, או בצריף, אז היו משהו שולחן, והיו שליחים מארץ שלימדו אותנו. שלימדו אותנו עברית, ויהודית ואני, מכיוון שידענו, יהודית זאת אחותי, מכיוון שידענו עברית מרומניה, אז היינו מקבלות פרסים, פעם קלפים, פעם חבל קפיצה, חבל לקפוץ, דוקים, כל מיני משחקים, אז ככה שהיה לנו, והיו באים אחרי הצהריים, ילדים מהסביבה ושיחקנו יחד. שיתפנו את כולם. ואז איך עליתם לארץ? כאילו מתי נפתחו השערים של הארץ ושרשיתם לעלות? הכרזת המדינה אמרו לנו באיזה יום, וכנראה אני זוכרת אם זה היה באמת ביום שישי או שזה היה שידור חוזר, הודיעו לנו להיות ליד הרמקול. כל ערב בכלל היינו מתרכזים שם סביב איזה כיכר, סביב הרמקול, והיו מספרים לנו חדשות, משדרים חדשות מהארץ. אז אמרו לנו שתהיה הודעה חשובה, אז התופפנו סביב הרמקול, והודיעו לנו שקמה מדינת ישראל, שהכריזו על המדינה.
אז שהכריזו על המדינה, אז כולנו התחבקנו והתנשקנו בשמחה, בשמחה גדולה. והתחילו, נפתחו שערי הארץ, אבל קודם נתנו לעלות לבחורים הצעירים כדי שיתגייסו לצה"ל. זה היה שהתגייסו, כן. וזה לא סיפרתי שהיינו גם שם, המחנה שלנו היה ליד הים, אז היו מבריחים, גם בחורים צעירים היו מבריחים. מה, היו סוחים כאילו? סוחים, לא לארץ, אוניות, היו אוניות, צעירות, היו מחכים להם באיזשהו מקום, ההגנה סדרה להם, והם היו, והיו בורחים לארץ כדי לעזור ליישוב במלחמה. אז קודם נתנו לה, הוציאו את ה... את הבחורים הצעירים, את הצעירים בכלל, אחר כך את המבוגרים מאוד, ואחר כך הגיעו המשפחות עם, עם הילדים. אנחנו עלינו ב-22 ליולי, 42 ליולי, והביאו אותנו למחנה עולים לנתניה. שם בנתניה היה שוב, הכניס אותנו לצריף ענק, היו מיטות סוכנות, וכל משפחה קיבלה את המיטה, כל אחד מבני המשפחה קיבל מיטה, כמובן, ששירותים ציבוריים בחוץ, ושם בנתניה, בנתניה כל הלילה היינו שומעים את שאגות התנים, היו שם בלי סוף תנים, אנחנו לא ידענו מה זה. ידענו מה החיה הזאת. כן. כן, אז הביאו אותנו לנתניה, ויהודית ונתניה, אז עשתה עלינו רושם מאוד, מאוד יפה העיר הזאת, נתניה, ובדיוק ביום הולדת של אחותי, 24 ליולי, אבא לקח אותנו לעיר לנתניה, בפרת דולר, וקנה לנו גלידה לעבוד היום הולדת של יהודית וסודה, אשתות. וזאת הייתה חגיגה גדולה. יהודית כל הזמן, שהייתה בקפריסין, היא חלמה וביקשה, הלוואי, הלוואי שיהיה לה יום הולדת 10 שתזכה להיות בארץ ישראל. ובאמת היא חגגה יום הולדת 10 בארץ ישראל עם גלידה וסודה ונתני. ואז איך הגעתם, כאילו, לאן התגלגלתם אחרי ה... אחרי זה, התגלגלנו, מנתניה, ויום אחד אמרו לנו שאנחנו עוברים ליד חיפה, מקבלים דיור ליד חיפה. אז המיסו אותנו על מסעית, וכל אחד היה לו רוקזק, תרמיל גף. יצאנו, כל אחד קיבל מבוגר 20 קילו יצא מרומניה, מבוגר אבא ואמא 20 קילו, וילדים 15-16 קילוגרם בתרמיל הזה. זה היה כל הרכוש, והביאו אותנו לבלד א-שייח. לבלד א-שייח, היום זה תל חנן. ונכנסנו, ונתנו לכל אחד לבחור לו דירה. זה היה כפר ערבי נטוש. כל אחד יכול היה לבחור מה שרוצה. ואנחנו בחרנו דירה ככה יותר על הער קצת, מאוד מאוד יפה, מאוד הייתה מסודרת, עזבו הכל וברחו. אז אנחנו נכנסנו שם לדירה, לילה אחד היינו שם בדירה, לילה אחד, מפני שאימא שלי קמה בבוקר ואמרה לאבא, תראה, הבנות שלנו למדו עברית בחוץ לארץ. וכאן זאת תהיה העיירה של עולים. אף פעם לא ידברו עברית טובה, עברית תקנית, ואני רוצה שהבנות שלי ילמדו בבית ספר עברי, עם עברית תקנית, עברית יפה. אז היא אמרה לאבא, בוא ניסע לחיפה. איך נוסעים?
איך נוסעים? אז אבא הביא עגלה וסוס, עם עגלה עם סוס, עם עגלון, והביא אותנו לחיפה, לאן תיסעו, אז הגענו לסוכנות. הסוכנות היהודית הייתה ברחוב קינגס, רחוב עצמאות, עכשיו זה רחוב עצמאות. זה ליד הכניסה לנמל. בית פינתי יפה, אז אבא ואמא עלינו שם למעלה, ואז אמרו, איך הגעתם, למה הגעתם, אז הם הלכו לנציגים של הפועל המזרחי, אנחנו היינו שייכים לפועל המזרחי. איך כבר הייתם שייכים לפועל המזרחי? איך היינו, מפני שאבא שלי היה פעיל בפועל המזרחי, היו מפלגות ברומניה. היו מפלגות ברומניה, היו כל מיני מפלגות, אז אנחנו היינו שייכים לפועל המזרחי. היה השומר הצעיר, היה גורדוניה, כל מיני מפלגות. אז אמרו להם איך משפחה דתית יוצאת לדרך ביום שישי. אז היה יום שישי? זה היה יום שישי, כן. יום חמישי, אז אמא שלי הייתה אישה מאוד חכמה, אישה מאוד מאוד מבונה, והיא הייתה הדוברת. והיא אמרה לשם, לאנשי הסוכנות, הם היו עם כיפה דתית, אמרו, תראה, אנחנו בחוץ לארץ, אירחנו תמיד בשבתות, אירחנו נשים בבית שלנו. ללא בעיה, מי שהיה בא לבית הכנסת ולא הכרנו, לא היה לו לאן ללכת ולאן לבוא לזה, אז הבית שלנו היה פתוח. היה, לא היה, מה שהיה, התחלקנו. התחלקנו באוכל וזה. אז אני אמרה, אם כאן, אין לנו בעיה, תקחו אותנו אליכם הביתה. אז מהר קיבלנו, היה בית עולים בבת גלים, אז בין שני צריפים היה חדרון קטן עם ארבע מיטות, שתיים למטה ושתיים למעלה, דו קומתי, ושם היינו. עד אני חושבת שזה חמישה שבועות, עד שמצאנו דירה בחיפה. חיפה גם הייתה נטושה, והיו צריכים ללכת לסוכנות, ואיש מהסוכנות היה הולך איתך לחפש דירה. לחפש דירה. ובכל אופן, עד שמצאנו את הדירה, בסטנטון אחד. בסטנטון אחד מצאנו דירה, היא הייתה כבר מפורקת וללא חלונות, ללא שום דבר, ועד שאבא היה השוק הטורקי, אז בשביל שוק הטורקי, ובשביל שוק הטורקי הנטוש. אז כולם היו הולכים, הלכו לשוק הנטוש, ולקחו משם דלתות, ומהוויטרינות לקחו חלונות, ככה סידרנו את הדירה שם בסטנטון אחד. ושם גדלתי למעשה. שם גדלתי מגיל 12, גדלתי שם בסטנטון אחד. ואיך היה החוויה בבית ספר, ההשתלבות בחברה, איך קיבלו אתכם? ביום הראשון שהגעתי לבית הספר, עולה חדשה, ילדה, אז זהו, אז נכנסתי לשער בבית הספר, הסתכלתי לימיני ושמאלי, ולא ידעתי לאן לפנות ומה לעשות וזה, אז ניגשה אליי ילדה אחת, נתנה לי יד ושאלה אותי מה שמך, רומנית, וחנה צוניגר, ומאז אנחנו חברות הכי טובות. זה עניין של 70 שנה, שאנחנו חברות הכי טובות. וכן, ו...
ובבית הספר, אגיד לך את האמת שהמנהל היה מאוד מסור בנו חי, היה אדם מאוד מסור, מאוד מאוד נחמד, והוא אמר שמאז שהוא מנהל לא הייתה לו שכבה כזאת של תלמידים כאלה טובים ורציניים כמו התלמידים שלנו. היו שם גם אצלנו בבית הספר, במרכז למטה בעיר, ברחוב צעיון, היו גם הרבה ילדים שההורים שלהם היו מסלוניקי, ההורים עבדו בנמל, גרו שם למטה, למטה בעיר. ואלה לא כל כך הסתכלו עלינו בעין טובה, שאנחנו עולים חדשים והם נעדו בארץ והם גם ותיקים, והרבה מהם לא רצו לשבת ליד העולים החדשים. בתור תלמידים? בתור תלמידים, כן. בתור תלמידים לא רצו לשבת על ידינו, כן. ואיך... טוב, בסדר, אם אנחנו השתלטנו, היינו חרוצים מאוד, ויהודית אחותי מיד הייתה מצטיינת, הצטיינה וכתבה חיבורים יוצא מן הכלל, כי לי היה קצת יותר קשה, מפני שבדיוק נכנסתי ללמוד ספר, אני חושבת היה שמואל א', ושמואל א', והיה לנו שם, ונתנו לי לקרוא בכיתה, ולא הבנתי מה שהמורה רוצה. כל פעם שהייתי צריכה לקרוא את השם שאול, הייתי אומרת שאול. כל פעם שהייתי צריכה להגיד דוד, הייתי אומרת דוד. לאבא שלי, זיכרונו לברכה, קראו דוד, דוד. ונורא התביישתי לקרוא, וכל פעם המורה היה מתקן אותי, כל פעם היה מתקן אותי, במקום לקרוא לי פעם בהפסקה, להגיד לי, ככה צריכה לבטא, ככה צריכה להגיד, להסביר, להגיד משהו, לא הסבירו לי ולא זה, ואני הייתי באה הביתה כל פעם מבוישת וכמעט, כמעט בבכי, לא הבנתי מה שרוצים מהחיים שלי. הייתה תקופה מאוד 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 לא נעימה. ומתי ככה, מתי הרגשת שכאילו כמו כולם כזה, שהכל בסדר, שכאילו, שעבר לך הסטטוס של העולה? הסטטוס של העולה זה לא מפני שלכל עולה בזמנים ההם הייתה סטיגמה, סטיגמה זה היה פוילש הדריב כקראו לזה, וזה היה רומני גנב ואני יודעת מה, ומרוקאי כזה, לכל אחד הייתה סטיגמה. האזרחים בארץ, התושבים בארץ, הוותיקים לא ידעו לקלוט עלייה, ממש ממש לא ידעו לקלוט עלייה. ולא התייחסו, לא התייחסו יפה. ואנחנו, עולים החדשים, תמיד רצינו להידמות לצברים. ועשינו את כל המאמצים להידמות אליהם. בבחינה לימודית תמיד עלינו, מפני שהיינו מאוד מאוד חרוצים, ולמדנו, והייתה לנו משמעת. זה אי אפשר להסביר את המדינה, כן. ומה עוד ניסיתם להידמות אליהם? בכל ניסינו להידמות אליהם, בכל זה. ואנחנו גרחקי, אנחנו תפסנו גם תקופת הצנע. היה צנע בארץ, לא היה אוכל, היה הכל בהקצבה, בקיצוב. אפילו שולחן אוכל, חיכינו לשולחן אוכל, זה היה בתלושים. לקנות שולחן. זה היה בתלושים, כל דבר הזה היה בתלושים, בצבא זה לא היה, לא ראית תפוח, אם כבר קיבלתי איזה תפוח, זה היה בגודל של אגוז.
לא, אי אפשר לתאר, אפשר, בלי עין הרע איזה שפע יש עכשיו בארץ, לעומת מה שהיה בשנים הראשונות של קום המדינה. אי אפשר לתאר, אי אפשר, זה לכן אני, את יודעת, אני כל יום וכל פעם מתפעלת מחדש מהשפע, מהיופי, מההתפתחות של המדינה. החתול ברקע. בוא נראה, אני מסתכלת אם יש פה איזה שאלות שכזה רוצה לשאול אותה. זה יאיר, בבקשה, לא לפיע. יאיר, אנחנו פה ברעיון, יאיר, בבקשה. מעניין אותי, כשהגעתם לארץ, אז איך סבתא רחל וסבא צבי, סבא דוד, במה הם עבדו, איך הם השתלבו? אוי, אבא שלי היה סוחר ביאסי, ואמא שלי הייתה עקרת בית, ובצעירותה הייתה מורה. ואיך השתלבו? לא, לא, זה אבא שלי התחיל לעבוד בנמל, זה קיבל עבודה בנמל, אז הוא עבד איזה שבוע ימים, ואחר כך הוא חזר הביתה ואמר ששונאינו יעבדו בנמל. כן, ואימא שלי היא אישה מאוד מאוד מאוד, מאוד חרוצה איתה, אז היא עבדה בזה, הייתה תקופה שעבדה אצל משפחה אחת שהייתה מבשלת להם ומתחזקת את הבית, נאמר ככה, ואחר כך הייתה תקופה שהייתה בארץ, היו מסעדות, אז זה היה נקרא תנובה. אז הייתה עובדת בתנובה, במסעדה כזאת, מ-5 אחרי הצהריים עד שעה 11. בלילה? מ-5 אחרי הצהריים עד 11 בלילה, הייתה עובדת בתנובה. היא הייתה מכינה סלט. סלט, חביתות, זה לא היה, אני יודעת מה, כל מיני איזה מרק, והייתה מבשלת שם קצת, וגם לפעמים עם המלצרית, עם האישה השנייה, לא הייתה מגיעה, הייתה מגישה גם לשולחן, לשותפת את הכלים, גם זה עבדה בתנובה. גם זה עבודה קשה, זאת אומרת, זה עמוד 6 שעות, מ-5 עד 11, ולעמוד על הרגליים, ולעבוד. לא הייתה ברירה, הצטרכו לפנס את המשפחה. ואיך היו היחסים עם המוסדות והארגונים בישראל? כאילו שהגעתם, היה לכם איזה יחס עם בנקים, רבנות, צה"ל, מערכת חינוך? אבא שלי התגייס, הוא היה, זאת אומרת, כן, הוא היה בזה, במילואים בצבא, כן. דווקא נורא שמחנו שהיה יוצא למילואים, היה מביא לנו, היה חוזר עם קופסה גדולה עם ופלים, ובימים ההם זה היה מציאה כזאת, אפשר לתאר. חיכינו שיקראו לאבא למילואים, יביא לנו את הופלים. יצא כזה שבוע, אז... אני כבר לא זוכרת, אני זוכרת, היה יוצא לשבועיים, 3, כמה שזה, כן. כיצד העלייה עיצבה אותך? איך זה עיצב אותך, כל המעבר הזה, כל העלייה, כאילו... מה זאת אומרת? איך... כי זה הרי שינוי יהיה מאוד משמעותי בחיים, לעבור ממקום למקום, כאילו איך זה הפך אותך להיות, כאילו כל האירועים שהעלייה, בוא נגיד, חספס אותך, זה... תראי, היינו ילדות קטנות, צעירות, ורצינו להשתלב בחברה, רצינו להשתלב, ועשינו את כל המאמצים להשתלב, והיינו
די בסדר, די מוכשרות. אז לאט לאט התחילו לקבל אותנו. התחילו לקבל אותנו, והיו כאלה שגם היו נעזרים כבר בנו. זה שלב שלב. איך אומרים, בנייה אחת בונה, אחד נבנה על השני, אחד נבנה על השני. יש עוד איזה משהו שאת רוצה להוסיף על העלייה, על ההתלבטות בארץ, על המצב היום? מעניין אותי כאילו מה את חושבת. על מה, מה אני חושבת? אם תרצו להוסיף איזה פרט, איזה סיפור או משהו. תראי, זה רוב הילדות ששאלו איתנו ארצה בזמן ההוא, אז שלחו אותנו, הלכו לעבוד כבר בגיל 14, הלכו ל-15, הלכו לפקידות וכל מיני דברים. אבל ההורים שלנו רצו שאנחנו נלמד ושאנחנו נתפתח ושנהיה אנשים מועילים ותורמים לחברה בישראל. אז למדנו כל השנים, למדנו בתיכון ולמדתי בסמינר. ואחותי אפילו למדה באוניברסיטה בירושלים. ושתדעי שללמוד בימים ההם באוניברסיטה בירושלים, זה היה קריאת ים סוף, קריאת ים סוף. איזה מאמצים, מפני שממה שאין, היו נותנים כסף כדי שיהיה לה דיור לאחותי שתלמד. אבל יהודית גם הייתה תלמידה מצטיינת. והייתה לה גם סטיפנדיה. מלגה. היא למדה בבית ספר חוגים, היא מלגה. היא קיבלה מלגה, כן. בחוגים אז בזמנים, האם זה היה אפילו יותר מריאלי? או שווה לריאלי, כן. מורים היו לכם. יש לי פה כמה פרוטים שאני צריכה... שם על זה טובה גוסטה כהן. מה, כמה? אני עכשיו 82. 82. שנת עלייה. כתוב מצב משפחתי. אלמנה. ושנת עלייה. 48. 1948, כן. וגיל עלייה. גיל עלייה אז הייתי בת 12 פחות חודשיים. 12. כן. הארץ ועיר ממנה. סליחה? אתה, הארץ והעיר. זה יאסין ורומניה. כן, כן. יאסין, רומניה. עם מי עלית? עם ההורים ואחותי. אבא, אמא ואחותי. מקום התיישבות ראשוני בישראל, זה חיפה. חיפה? ואיזה שכונה זה היה? איך קוראים לשכונה הזה? איפה גרנו? בעיר התחתית? עיר התחתית סטנטון אחד. שיבת ציון אחד היום. אז סטנטון אחד, עכשיו שיבת ציון אחד. סבבה. אחלה, תודה רבה. תודה, בבקשה. שר כוייך. תודה רבה.